השמות של כל 133 נשים, אנשים וילדים שנמצאים כרגע בשבי החמאס. בכל פעם נקריא שם ואחריו נענה הביתה עכשיו. ארבל יהוד, הביתה עכשיו. אריאל קוניו, הביתה עכשיו. עידן שטיבי, הביתה עכשיו. אלמוג מאיר ג'אן, הביתה עכשיו. יצחק איציק אלגרד, הביתה עכשיו. ג'ודי ויינשטיין, הביתה עכשיו. גד חגי, הביתה עכשיו. הרש גולדברג פולין, הביתה עכשיו. אברהם מונדר, הביתה עכשיו. כרמל גת, הביתה עכשיו. מתן צנגאוקר, הביתה עכשיו. אבינתן אור, הביתה עכשיו. אנדרי קוזלוב, הביתה עכשיו. חנן יבלונקה, הביתה עכשיו. שלומי זיו, הביתה עכשיו. רן גבילי, הביתה עכשיו. רון בנימין, הביתה עכשיו. יאיר יעקב, הביתה עכשיו. אליה כהן, הביתה עכשיו. עומר שם טוב, הביתה עכשיו. רום ברסלבסקי, הביתה עכשיו. וג'ר עזריון, הביתה עכשיו. עדן ירושלמי, הביתה עכשיו. איתן הורן, הביתה עכשיו. דרור אור, הביתה עכשיו. ענבר היימן, הביתה עכשיו. איתן אברהם מור, הביתה עכשיו. אוריון ארננדס, הביתה עכשיו. אביב אצילי, הביתה עכשיו. דורון שטיינברכר, הביתה עכשיו. אוריאל ברוך, הביתה עכשיו. יצחק גלרנטר, הביתה עכשיו. גדי מוזס, הביתה עכשיו. אילן וייס, הביתה עכשיו. אלמוג זרוסי, הביתה עכשיו. אלון אורל, הביתה עכשיו. אורית אמינו, הביתה עכשיו. בר אברהם קופרשטיין, הביתה עכשיו. יאיר אורן, הביתה עכשיו. אלקנה בוחבוט, הביתה עכשיו. אוהד בן עמי, הביתה עכשיו. אוהד יעלומי, הביתה עכשיו. יגב בוכשטב, הביתה עכשיו. חמזה על הזיאדנה, הביתה עכשיו. הדר גולדין, הביתה עכשיו. לירי אלבד, הביתה עכשיו. יונתן סמרנו, הביתה עכשיו. ירדן ביבס, הביתה עכשיו. אביתר דוד, הביתה עכשיו. אריאל ביבס, הביתה עכשיו. תומר אחימז, הביתה עכשיו. יוסף חיים אוחנה, הביתה עכשיו. איתן לוי, הביתה עכשיו. סיסיאק רימטלק, הביתה עכשיו. תמיר אדר, הביתה עכשיו. עומר ונקר, הביתה עכשיו. אלכסנדר דנציג, הביתה עכשיו. אליקים שלמה ליבמן, הביתה עכשיו. שני לוק, הביתה עכשיו. אורון שאול, הביתה עכשיו. פנוואט סטנאו, הביתה עכשיו. ביפין ג'ושי, הביתה עכשיו. פרחן אלקאדי, הביתה עכשיו. ג'ושו אלואיטו מולל, הביתה עכשיו. שם שבאנה סעיד, הביתה.
נטפון פינטה, הביתה עכשיו. אסף חממי, הביתה עכשיו. שלמה סעד מנצור, הביתה עכשיו. אופרה קידר, הביתה עכשיו. ושי לוינסון, הביתה עכשיו. בכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא נמצא בשבי החמאס, כאילו בני משפחתו ויקיריו נמצאים בשבי החמאס. אנחנו נסיים את ההפגנה הזאת בשירת התקווה, בתקווה לקצת בשורות טובות בשבוע הבא, קצת אור שיעיר את הלבבות שלנו ויעיר את המדינה שלנו ויחזיר 133 בני אדם חזרה הביתה. כל עוד כל מי שהגיע, תודה רבה למשטרת מוריה שאפשרה את ההפגנה והצעדה הזאת, ואנחנו מבקשים בבקשת המשטרה להתפזר בזריזות כדי שנוכל לפנות את הכביש, אבל בסדר. תודה רבה.